אנחנו היום עושים כנס חירום של ארגון ממא, שמאגד בתוכו את כל איגודי התעשייה. המטרה שלנו זה לדרוש רק דבר אחד, זה להחזיר את הכסף. חייבים לנו 200 מיליון שקל לתעשייה הזאת. את הכסף הזה יחזור בשבועות הקרובים, אנחנו נהיה מספיק רציניים, נדרוש אותו. ככה לסגור את הברז הזה, זה פשוט כואב לי הלב. הרבה אנשים פה מוצאים את עצמם בלי עבודה, ומאלה בלי עבודה, בלי איזשהו עתיד נראה לעין של, של, של כל הדברים שהיו בטלוויזיה ובקולנוע, מפסיקים פתאום. בואו, אז מנסים לראות מה עושים, כי יש פה מצוקה אמיתית של, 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 של עשרות אלפי אנשים שהעבודה שלהם או שתהיה בסכנה או שכבר לא קיימת. אני רוצה להוסיף שאנחנו רק מדברים מהמקום של השחקנים ואנשים שהולכים אולי לא לעבוד, אלא גם ממקום של אנשים צרכני תרבות, מודאגים מאוד מ... לאן כל זה הולך. שהיה מכרז לערוץ 2 ו-10, אז הם ידעו יפה מאוד להשתמש בכותרות של נעשה הפקות מקור וזה, כי כך הם קיבלו את המכרז. ברגע שהם משתמטים מזה, הם עוברים על החוק. עד סוף 2009 לא תהיה פה תעשייה יותר. ואם אנחנו רוצים פה לגדל ילדים שיהיו לאנשים, שיהיו לבני תרבות, היום כבר ילדים בני 7 מדיחים את החברים שלהם בבוטות ובאכזריות, מדברים עברית עילגת. ככל שאתה רע יותר, אתה תופס את מקומך, כי רוע היא מילת המפתח, להצליח, להשתלט, להיות מישהו. אותי זה מפחיד מאוד, זה נראה לי מסוכן מאוד. אני מאשים את יושבת ראש הרשות השנייה נורי דבוש במעילה. אני מאשים את יושב ראש ועדת הטלוויזיה של הרשות דוד אלכסנדר בבגידה. אני מאשים את חברי מועצת הרשות השנייה בהפקרות. אני מאשים את בעלי הממון והמניות ברמאות. אני מאשים את מנהלי הערוצים בהשחתה. אני מאשים את הפרסומאים בתאוות בצע. אני מאשים את שרי התקשורת, התרבות והחינוך בטמטום. תמשיכו להפקיר אותנו כל עוד לא ניקח אחריות על עצמנו וניקח את האחריות על התרבות חזרה לידיים שלנו. ולא מדובר רק בתרבות טלוויזיה, מדובר בתרבות חוק קודם כל. האנשים האלה קיבלו את האוויר. זה לא אוויר שלהם, זה האוויר שלנו, של הציבור בישראל, בתמורה לזיכיון, וזיכיון זה חוק, ואם כל אחד שיושב פה היה לא משלם את מס הכנסה, הוא היה יושב בכלא. אנחנו פה כפועלים שלקחו להם את הפרנסה, אנחנו פה כחברי איגודים שדורשים את שלהם, אבל אנחנו פה גם בשביל המוח של הילדים שלנו והעתיד שלהם. אני שנים אומר לחברים שלי שהמאבק שלנו לא להוציא את זה מהסקטור שלנו, חושבים הנה האומנים מפגינים. זה צריך להיות בליבה של מדינה, בליבו של תקציב של מדינה. ואנחנו פה בשביל להזכיר היום, אולי יותר מתמיד, באופן הכי חריף וקיצוני בעקבות כל מה שקורה, שזה אחריות של מדינה. איזו מדינה לא אוכפת. מדינה נתנה את הרשות לרשות השנייה, וזקנים עושים מה שהם רוצים פחות או יותר. זה רגע כזה שהוא רגע מכונן. סגרו לי הפקה אחת, וההפקה הוחזרה לפני שלושה ימים. כנס הוא חלק מתהליך המאבק. המאבק התחיל כבר, ואני מניח שאתם מודעים לזה. הוא חלק מאותו מאבק שבסופו של דבר אנחנו מאמינים שגם נחזיר את ההפקות וגם נעשה איזשהו הסדר סביר לגבי התחייבויות של הזכיינים. לא יודע, עכשיו עולים על אוטובוסים, נוסעים לאנשהו, לא מגלים לנו איפה. יש את הנחמד של הביחד, שכולם ביחד. בדרך כלל זה מקצוע שאתה לבד. אז... זהו, אני יודע. ובסוף ננצח, זה ברור. נוסיף למקום שבו נגלה את טעם החיים. אנחנו נחזור לכאן לא תוך הרבה זמן. כולם לעלות עכשיו על האוטובוסים, כדי שניטב את טעם החיים. לזכר התאומות, 3 דקות דומייה. 4, 3, 2, 1, שקט. ערוץ 2, חושך בעיניים! הפקות בתוך בעזר! חושך בעיניים!